ממוש, עשיתי לך הפתעה. מה הבאת לי? אמרת לי המון זמן להביא לך חולצה. אוקיי. מה זה מה הבאת לי? חוצבן. באמת הבאתי לך, אבל הבאתי לך את החולצה הזאת. יואו, זה מה שרציתי. כן. וואי, איזה קופסה. וואי, שבי, זה ממש ממש יפה. ממש ממש יפה. אתה חייב לפתוח את זה, תראה את החולצה. כן, בוא נראה את החולצה. בוא נראה. יש את ה... וואלה, זה באיכות, אה? כן, ממש. כמה זה עלה לך? אני לא אומרת. יאללה. זה הפתעה. וואי, שמי. וואי, זה נעים, היי? אתה לא מבין, זה ממש. וואי, זה ממש ממש נעים. איזה ענק. יואו, תראה, גם פה יש את החמסה. תראה איזה מגניב. תראה? יש פה את החמסה. וואי, חזק גם הזה שלהם. וואי, זה גאוני. זה גאוני. לעשות את כל הסוס שלהם שם. עם הברקוד והכל. וואי, אחד היפים. טוב, בואי נשים את זה. לך תמדוד. נלך למדוד. וואי, תחשיבי. ממש ממש נעים. איזה כיף, זה גם יפה, זה ממש טוב, ממש טוב, אני ממש אהבתי. ממש ממש אהבתי. וגם הכל יפה והכל זה, תראי, זה איכותי. ממש איכותי. טוב, אז אחרי שאשתי הביאה לי את החולצה המדהימה הזאתי, אני החלטתי שאני לא יכול להתאפק ואני נרסתי לאתר שלהם. קודם כל, האתר שלהם ממש ממש נוח, והמחירים ממש ממש טובים. זהו, וואלה, ממליץ ממש.